השבת אנחנו נקרא פרשת ויגש. בפרשה מתואר הוויכוח הגדול שיש בין השבטים לבין יוסף. בין יהודה, שהוא הדובר של השבטים, המלך שבשבטים, למול יוסף. אומר לו כאן יהודה ליוסף, ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידברנה עבדך דבר באוזני אדוני, והליך רפך בעבדך, כי כמוך כפרעה. אומר לו כאן יהודה ליוסף, דברים קשים, ידברנה עבדך דבר באוזני אדוני. כל דיבור במקרא זה לשון קשה. ייכנסו דבריי באוזניך, כי כמוך כפרעה. אם תמשיך להתעקש ולדרוש שבנימין יישאר כאן להיות עבד, אותך ואת פרעה אני הורג היום. אנחנו מסיימים עם כל ארץ מצרים. כבר יהודה הכין תוכנית מלחמה, איך מחריבים את כל ארץ מצרים. צריך להבין, מה קרה פה ליהודה? זה לא מסתדר פרשת ויגש, תחילת הפרשה, עם סוף הפרשה של מקץ. בסוף הפרשה אנחנו רואים שכל השבטים באים שבורים ורצוצים לפני יוסף, קוראים את בגדיהם, ומה הם אומרים? הננו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו, אנחנו אשמים, נמצא הגביע בידינו, כולנו עבדים לאדוני. מה אומר להם יוסף? דבר הכי נכון והכי טוב. אומר להם למה? מי שגנב יישאר כאן. אתם שלא גנבתם, לכו לשלום אל אביכם. מיד משתנה ההתנהגות וההסתכלות של יהודה, הוא נהיה זועם וניגש למלחמה מול יוסף, ויגש אליו יהודה, ויאמר וכו' וכו'. מה קרה? מה אמר יוסף? יוסף בסך הכל אמר, מי שגנב נשאר, השאר עלו לשלום אל אביכם. מתרץ על שייך הקדוש ואומר דבר נפלא. השבטים הקדושים ידעו, שום דבר לא נעשה בדרך מקרה. שום דבר לא נעשה כי ככה המציאות גרמה, אלא הכל מכוון מלמעלה. ברגע שנמצא הגביע באמתחת בנימין, הבינו שמן השמיים מגלגלים להם את העונש. השם מעריך הפה וגבי דילה. ערך אפיים, בורא עולם. חיכה להם שנים רבות על החטא של מכירת יוסף. ולכן מה הם אמרו? האלוקים מצא את עוון עבדיך. זה הכל מן השמיים. זה בגלל עוון מכירת יוסף. לכן נענשנו ונגזר עלינו הגזרה הזו. הננו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר נמצא גביע בידו. כשזו גזירת שמיים, אין מה להתווכח. אבל כאשר יוסף אומר להם, לא, בנימין לבדו הוא יישאר פה עבד. אתם עלו לשלום אל אביכם. אמרו רק רגע, הרי בנימין לא היה במחירת יוסף. ואם בנימין לא היה במחירת יוסף, איך זה יכול להיות שבנימין הוא זה שצריך להישאר עבד ואנחנו נעלה לשלום אל אבינו? זה לא גזירה מן השמיים. זה הכל עלילת דברים שבא בן אדם הזה ומאשים אותנו ומעליל עלינו ורוצה לעשות לנו את הצער הגדול הזה, וזה ממילא גם מצער את אבינו. מיד שינה תפיסה, שינה גישה, ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידברנה עבדך דבר באוזני אדוני. נפלא עד מאוד. תמיד להסתכל ולראות. כל מה שנעשה עם האדם, הכל מכוון מלמעלה. הנה יהודה, הוא ראה את המעשה הזה, שכולם התקבצו ובאו לביתו של השליט, ומאשימים אותם בגניבה. הבין שזה האלוקים מצא את עוון עבדיך. ברגע שזה דבר שגזרה מן השמיים, אף על פי שיהודה גיבור, גור אריה יהודה, יזנק מן הבשן, יכול להחריב את כל ארץ מצרים. אבל ברגע שהוא הפנים שזו גזרה שממית, האלוקים מצא את עוון עבדיך, מיד מה הוא אמר? הננו אנחנו, גם אנחנו וגם מי שנמצא גביע בידו, כולנו עבדים לאדוני. אבל ברגע שההוא שינה את הגישה, ואמר לא, אתם תעלו לשלום, רק בנימין יישאר, אם כן זה לא עוון עבדיך. אם זה לא בגלל עוון עבדיך, כי הרי בנימין לא היה במחירת יוסף, אז זה עלילת דברים שלך. עלילת דברים, מיד התכונן למלחמה ולקרב. תמיד לראות את ההשגחה השמימית בכל פעולה ומעשה שאדם עושה.